איך אנחנו מקבלים שבת? איך אנחנו מקבלים שבת? כמה צריך להיזהר בעקבות שבת? לזכור שיש לנו קלה בבית כל ערב שבת, הבת של הקדוש ברוך הוא. בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה. אז תתענג על השם, אז נמצוא חפצך לדבר דבר, אם נזהר בכל מילה מיותרת ביום שבת. נמצוא חפצך לדבר דבר, כולנו מזלזלים בזה. מה זה קדושת שבת? הגמרא אומרת שכולה שבת, כמו כל תרי"ג מצוות, שבת. ואומרים הראשונים שאפילו דקה ביום שבת שקולה כמו כל תרי"ג מצוות, כי זה יסוד האמונה. שבת! הגמרא אומרת שדברי תורה צריכים חיזוק בכל יום. דברי תורה לאו דווקא לשבת ללמוד תורה, אחרת הגמרא הייתה כותבת ללמוד תורה צריך חיזוק. דברי תורה, דברים שבקדושה, צריכים חיזוק בכל יום. והגמרא מתכוונת שהאדם בביתו צריך לעבוד על עצמו, למצוא דרכים איך להתחזק, הוא בני ביתו, לשמוע שיעורים לחיזוק אותו נושא. רבי ישראל מסלנט אומר, הקדוש ברוך הוא ברא יצר הרע, והוא רע. הקדוש ברוך הוא אומר, הוא רע, מאוד רע. אם הקדוש ברוך הוא קורא לו רע, אז הוא מאוד רע. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. מה הכוונה תורת תבלין? יש מצוות שהגבר לא חייב, רק האישה. אז אם הכוונה בראתי תורה, לימוד תורה רק, אז מה פירוש תורת תבלין? בעבירות שהאישה חייבת, במצוות שהאישה חייבת, מה זה תורת תבלין? אז אומר רבי ישראל מסלנט, תורת תבלין לקחת את הקטעים מהגמרא, מהמדרשים, מהמשניות ששייכים לאותה מידה שחלשים בה, לאותה מצווה שחלשים בה, וללמוד את זה בהתלהבות, וזה יהיה מרפא לאותו נגע שאנחנו נגועים בו. אנחנו כולנו חושבים שיודעים את המעלה של שבת, שיודעים מה זה שבת. צריכים לצעוק שבס, שבת, בכביש רמות. אני לא חושב כך. אני חושב שבכל בית צריכים להיכנס אצלנו בבתים ולצעוק שבת, משום שהרפיון אצלנו גדול יותר מאשר אצלם, מסיבה פשוטה, הם תינוקות שנשבו, הם לא יודעים כלום. אנחנו מתיימרים לדעת מה זה שבת, מתיימרים לשמור שבת, ואנחנו כולנו חלשים בזה מאוד. הסיבה למה אנחנו חלשים בזה, א', המחלה הקשה ביותר בגלל השגרה. הסיבה השנייה, חוסר ידע מספיק בגדלות השבת. מה זה שגרה? כמה שהשגרה הוא אסון גדול. ההרגל זה אחד מהאויבים החזקים, הקשים, האיומים ביותר של האדם. מה ההרגל? להתרגל לעשות משהו מתוך שגרה. אני הזכרתי פעם, בעזרת השם בקרוב ייבנה לנו בית המקדש השלישי, ואני רוצה לומר לכם שבספר יחזקאל, כשמתואר שם בית המקדש השלישי, יש מצווה ממצוות השם שהקדוש ברוך הוא מאוד מקפיד עליה, והיא נשמעת מאוד מוזרה, משונה. הקדוש ברוך הוא אומר על ידי הנביא יחזקאל, בבית המקדש שיבנה יהיו ארבעה פתחים, בצפון, בדרום, במזרח ובמערב. וכתוב שם מפורש, אדם שעולה לרגל, מתרגש, מתלהב,
ישנם יהודים חילונים השם ישמור, באים לכותל בוכים, לא יודעים למה אפילו, מתרגשים, בוכים. אז בזמן המקדש, אחרי שיבוא משיח, אדם עולה לרגל פעם בשנה, ואולי זו הפעם הראשונה בחיים שלו, ואולי הפעם האחרונה, מי יודע מתי יעלה שוב לרגל. אז הוא עולה לרגל, והוא נכנס מהשער הדרומי לתוך בית המקדש. אומר הפסוק ביחזקאל, אסור לו לצאת באותו שער חזרה. נכחו יצא. הבא דרך שער צפון, יצא דרך שער דרום. הבא דרך שער דרום, יצא דרך שער צפון. אסור להיכנס ולצאת באותו שער, באותו יום פעמיים. פעם שנית, לעבור באותו שער. זה כתוב פסוק בתנך. החסיד יעבץ, בפירוש שלו על מסכת אבות כותב, מה הסיבה? דברים ממש נפלאים. הוא מאיר, החסיד יעבץ, את העיניים שלנו ביסוד חשוב. כמה להיזהר מהאויב המסוכן ביותר, ההרגל. אומר החסיד יעבץ על המשנה באבות, בהקשר למשנה שאומרת, יהיה ביתך בית ועד לחכמים. הווה שותה בצמא את דבריהם, והווה מתאבק באפר רגליהם. שלוש מאמרות אחד אחרי השני. שואל החסיד יעבץ, מה הקשר בין שלושת המאמרות? יהיה ביתך בית ועד לחכמים, שותה בצמא את דבריהם, ומתאבק באפר רגליהם. אומר כאן החסיד רעיון נפלא. זה מצווה גדולה שתזמין גדולי תורה תלמידי חכמים הביתה. זה מצווה גדולה שתזמין צדיקים הביתה. האישה תספוג מהדברי תורה, מהקדושה שלהם. הבעל יספוג מהקדושה. הילדים יספגו מהאווירה, מהקדושה, מהדברי תורה שלהם. הקירות יספגו מהקדושה של החכמים. לכן יהיה ביתך בית ועד לחכמים. החכמים צריכים איזה חדר, איזה בית לעשות שיעור תורה. איזה גדול בתורה הגיע, למסור נפש להביא אותו הביתה. נפלא מאוד. אבל המשנה פוחדת, אם ביתך יהיה בית ועד לחכמים, אם אתה תתרגל לראות את החכמים, כששומעים על רב גדול בחוץ לארץ, רוצים לנסוע אליו, רב גדול, מכבדים אותו, משום שמכבדים אותו מרחוק, לא ראינו אותו, לא שמענו אותו. ואם נתקרב אליו, למרות שהוא אותו גדול, באמת גדול, נראה אותו אוכל ויושן ומדבר, הערך לאט לאט ירד, שיגיע לאפס. לא משום שהוא לא גדול, התרגלנו אליו, מעריכים אותו פחות. מתרגלים לדברים הגדולים ביותר, מאבדים ערך וחשיבות אצלנו. לפעמים יש לי אישה רב בבית, בשכונה, מחפשת רב בעיר אחרת, צריכים לנסוע שלושה אוטובוסים להגיע אליו, יומיים לנסוע, בחום ובקור, למה הוא רחוק. מתרגלים לדבר, מאבדים ערך אליו. אומר החסיד יעבץ, אני פוחד, אתם תתרגלו לחכמים, תפסיקו להעריך אותם. לכן אפילו שהתרגלת אליהם ושמעת את הדברים הרבה פעמים, הווה שותה בצמא את דבריהם ותתאבק באפר הרגליים שלהם. תמיד תשפיל את עצמך מתחת לרגליים שלהם, מתחת לאבק של רגליהם, בשביל שאין לך מושג בגדלות שלהם. ואז מסביר החסיד יעבץ, אומר, עכשיו תבין, הוא אומר, מה הסיבה שהקדוש ברוך הוא אמר בבית המקדש מתרגשים, מתפעלים, הבא דרך שער צפון, יצא דרך שער דרום, אסור לצאת באותו שער. אבל הוא עם אישה וילדים קטנים, צריך להקיף את כל העיר לחזור באותו שער, למה? אומר החסיד יעבץ, אם הוא ראה את הכותל בשער הדרומי בבוקר, יראה את זה שוב היום, ישבו קירות המקדש לקירות ביתו. הוא ידמה את קירות המקדש לקירות הבית שלו, לכותל אצלו בחצר. יאבד את הערך, את הקדושה, את המיוחד שבקירות בית המקדש. אסור לו לראות פעמיים. אז רבותיי, זה פלא שאנחנו מזלזלים בערכים נפלאים שיש לנו אותם יום יום, שצריכים להתפלל למשל יום יום, מזלזלים בזה כל כך, משום שכל יום, למרות שזה דבר גדול מאוד. אותו דבר שבת קודש. הסיבה העיקרית לזלזול בשבת קודש, בגלל שהתרגלנו לשבת. אני בטוח בשבת הראשונה
בשבת הראשונה שלך התחתנת, וסוף סוף את הוספת לבעלך, אתם אוכלים בבית סוף סוף, ואתם עושים שבת בבית, ואת מתבלבלת ומתרגשת ומתרגשת ומתבלבלת, את סוף סוף עושה שבת בבית, את נכוות פעמיים, עתכת אצבע עם השלט, ואת עושה סוף סוף שבת בבית, את מבריקה את הפמותים של שבת, מבריקה אותם בכוח, את הנשמה את מוציאה, את מוציאה את הכלים הכי יפים שמעל ארון למעלה, מוציאה אותם מלמעלה, והסמלה הכי יפה, הכל, הכל לכבד, שבת, שבת הראשונה, שבת. השבת השנייה, אז לא מבריקה כל כך את הפמותים, מבריקה רק פמות אחד, אין זמן. שבת השלישית לא מבריקה אותם בכלל, שבעלי יבריק, תבריק אתה. כן, ככה זה, ואחר כך לא צריך את הצלחות מלמעלה, באמת אני עייפה, תוציא את הפלסטיק מהארון. שבת הרביעית אולי נאכל במטבח. היי, שבת החמישית, שבת החמישית, אני לא רוצה לומר. רבותיי היקרים, רבותיי היקרים, זה הכל ההרגל, מתרגלים. איי, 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 אני רוצה להראות לכם כמה דברים בדברי חז"ל, מה זה שבת. קודם כל זה מצוות עשה בתורה, מצוות עשה בתורה. חז"ל אומרים על הפסוק, זכור את יום השבת לקדשו. בית שמאי אומר, זכור. לזכור אותו מראש, מקודם. לזכור אותו מיום ראשון. לכן אנחנו אומרים, היום יום אחד בשבת, יום שני בשבת. פעם, משנים קדמוניות, במשך אלפי שנות ההיסטוריה, היו סופרים ככה. איזה יום היום? אחד בשבת, שני בשבת, לא ראשון, שני. איך עושים בכתובה? בשני בשבת. למה כך נהגו? לזכור מצוות עשה מהתורה, לזכור את השבת יום יום. אם זוכרים את השבת יום יום, אז זוכרים את השבת לעולם ועד. אחד מ-10 מצוות שחייבים לזכור בכל יום, יציאת מצרים, יום צאתך, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים. המצווה השנייה שמצווה לזכור, זכירת יום השבת, לזכור את יום השבת. איך היה שמאי כבר ביום הראשון רואה איזה משהו טוב, אומר אני מחבא את זה לשבת, אני מחבא את זה לשבת. איך אינגו שבת, איך טיפלו בשבת. כבוד שבת, אנחנו לא יודעים מה זה חילול שבת אפילו. זכור את יום השבת לקדשו, ממצוא חפצך מדבר דבר. הגמרא אומרת, ממצוא חפצך ודבר דבר. רבי שמעון בר יוחאי, כאשר ראה את אמא שלו מדברת מילים מיותרים, לא אסורים, לא דברים בטלים, אפשר היה לקצר יותר. אמר לה אמא, הוא צעק, שבת היום, שבת, ושתקה. ירושלמי במסכת שבת. הגאון מבילנה מביא את הירושלמי, שבקושי, בקושי התירו לומר שלום בשבת. למרות ששלום זה שם הקדוש ברוך הוא, לא התירו. למה? דברי חול בשבת. רק אמרו, טוב, משלום בית, שלום, זה קשה, וזה שם השם, אז התירו בקושי. תשמעו, אם חז"ל, אומרת הגמרא שהתירו בקושי לומר שלום בשבת, כמה דברים מיותרים יש לנו, כמה דברים אסורים יש לנו בשבת. אני שומע אנשים, אני לא רוצה לחלל שבת, אני לא רוצה לזלזל בשבת, אבל אחרי שבת אני רוצה לקנות פאה בדיוק כמו שלך. ושמלה כזאת, איפה קנית את זה? מאיפה הלכת? ואיזה נער? דברים, דברי חול אסורים ממש, לא דברים מיותרים. דברים אסורים ממש, חילול שבת. חילול שבת זה לא רק לנסוע בשבת. מנצוח חפצך ודבר דבר, כולנו מזלזלים בזה. אז תתענג על השם. אז נמצוא חפצך ודבר דבר. אם נזהר בכל מילה מיותרת ביום שבת. מה זה קדושת שבת? אנחנו בדרך כלל, רבותיי היקרים, גם בשבת, אחת המחלות המסוכנות, הארסיות ביותר, הסרטניות ביותר, שמחלות יותר מסרטן, זה העצלות. להשאיר כל דבר לרגע האחרון. יש לי זמן, אני אעשה את זה מחר. יש לי זמן, אני אחכה עוד קצת. כל דבר שאפשר לעשות היום, דוחים אותו יום אחד. אתם יודעים מה זה הגמרא אומרת בסוף מסכת ברכות? תשמעו טוב רבותיי. אומרת הגמרא, התרפית, לא כתוב התבטלת, לא קיימת, לא עשית, התרפית. עשית ברפיון. התרפית, אם עשית את המצווה ברפיון, בעצלות, בכבדות, כל דבר ברגע האחרון, ביום צרה,
כשתצטרך את הקדוש ברוך הוא, צר כוחך, הוא לא יענה לך. גם אתה כשתבקש את השם, יש מישהו חולה בבית, גם הוא יענה לך בעצלות, ברפיון, מידה כנגד מידה. לפעמים עד שהוא יענה לך, זה יהיה מאוחר מדי. זה גמרא במסכת ברכות. והגמרא אומרת, אפילו התרפית מדבר אחד מדברי תורה, צר כוחך. הגמרא אומרת שכולה שבת כמו כל תרי"ג מצוות. שבת, אומר הגאון מבילנה, אומרים המפרשים, שכולה שבת כמו כל התורה כולה, כמו כל תרי"ג מצוות, אפילו דקה אחת ביום שבת, לא כל השבת, דקה אחת ביום השבת שכולה כמו כל המצוות כולם. תארי לך איך רצים לברית, תחכי למחר, אני אגיע לבר מצווה עוד מעט. לא, יש ברית, יש פדיון, תעניות, רצים כל מיני מצוות, פסח, חודשיים קודם היא צריכה להתחיל, היא אף פעם לא גומרת, מחמירה יותר מהחזון איש. והגמרא יושבת וסופרת את כל תרי"ג מצוות ואומרת שכולה שבת יותר מכל תרי"ג מצוות. ואומרים הראשונים שאפילו דקה ביום שבת שכולה כמו כל תרי"ג מצוות, כי זה יסוד האמונה. ישנם תרי"ג מצוות, רבותיי היקרים, באף מצווה הכי חשובה שאתם מכירים לא כתוב שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה מתנה. מצווה, תניחו תפילין, נידר, כל המצוות, לא כתוב מתנה. המצווה היחידה שניתנה לפני מתן תורה, והקדוש ברוך הוא קורא לה מתנה טובה. לפני מתן תורה הקדוש ברוך הוא קרא למשה רבנו, אומר לו, יש לי מתנה יקרה לתת לעם ישראל מבית גנזי, בית גנזיו של הקדוש ברוך הוא, שהדברים היקרים ביותר נמצאים אצלו מחובים, שאין לנו שייכות ומושג בזה. אומר הקדוש ברוך הוא, יש לי מתנה טובה בבית גנזי, ואני מבקש לתת המתנה הזאת לעם ישראל, לך ותודיע להם. הקדוש ברוך הוא קורא מתנה טובה בבית גנזי. אין לנו מושג מה זה יום שבת. אנחנו לפעמים שרים מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא. אוי ואבוי אם זה עולם הבא, מעין עולם הבא. אני רוצה לומר לכם, הגמרא אומרת מה זה מעין עולם הבא. אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, כשהוא נתן להם כל כך הרבה מצוות וכל כך הרבה עונשים וכל כך הרבה שכר וכל כך הרבה גדרים וסייגים ושמירות, תורת חיים מהרגע שהאדם מתעורר עד שהוא מת, כל החיים, אמרו ישראל, טוב נשמור, אבל מה תיתן לנו בשביל זה? אמרו ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה תיתן לנו אם נשמור את המצוות? מה שכר תהיה לנו? אמר להם, עולם הבא. עולם הבא? אמרו לו, הראה לנו דוגמתו, תראה לנו דוגמה של עולם הבא, סמפל, תראה לנו דוגמה. אדם במוכר בדים, אז מביא איתו חתיכת דוגמה, אותו דבר, חתיכה יותר קטנה. תראה לנו דוגמה של עולם הבא, דוגמה ממשית, חתיכה מעולם הבא. אמר להם, יום השבת. יום השבת, את צריכה להרגיש שאת בגן עדן. איך נראה הגן עדן שלנו? את עייפה מכל השבוע, את מתה שיבוא שבת, מתה לישון. גן עדן. באים מלאכי השרת, הגמרא אומרת, באים שני מלאכים, הגמרא אומרת, באים שני מלאכי השרת בערב שבת עם הבעל מבית כנסת לברך אתכם. באים לברך אותנו שני מלאכים, הגמרא אומרת, אחד מלאך טוב, אחד מלאך רע. באים שני המלאכים ורואים שאת במיטה, את עייפה, את לא אשמה, ואת לובשת חלוק שעבד בו כל השבוע, שרואים את כל האוכל מכל השבוע, לא רק של שבת. אז בעלך בא, את קמה מהר עם נעל הבית אחד שלך ונעל בית אחד של בעלך, ואת רצה שמה מהר מה שיש ככה במהירות חפוזה. המלאכים בורחים, קודם כל הם בורחים, הם בורחים לפני שתתחילו לריב, לא נעים להם להיות בריב. איך אנחנו מקבלים שבת, איך אנחנו מקבלים שבת. אני רוצה לומר לכם, אני למדתי מוסר מבעלת תשובה אחת. אני אמרתי, אני משתדל קצת בקירוב רחוקים להחזיר בתשובה חילונים. אז אמרו לי, למה אתה לא מחזיר בתשובה גם דתיים, גם חרדים? אמרתי, זה מקרה אבוד. זה אי אפשר, להחזיר דתיים בתשובה אי אפשר, הם חושבים שהם בסדר.
אני ביקרתי בנתניה אצל איזה משפחה חוזרים בתשובה שהיו בסמינר שלנו. הלכתי לפגוש את בעלה במשרד, קבעתי איתו במשרד בנתניה, ב-10 בבוקר. באתי למשרד, אמרו לי שהוא מזמן כבר בבית, ב-10 בבוקר. טוב, באתי הביתה, אני בא הביתה, תאמינו לי, אישה אחרי לידה, היא הייתה אצלי במשרד בשבוע שעבר, אישה אחרי לידה עם 6 ילדים קטנים, בלי עוזרת. נכנסתי הביתה ב-10, 10 ורבע בבוקר. השולחן היה ערוך לשבת, עם פמותים ומפה, והיין על השולחן והחלות והמפה עטופה, והיא אפתה את החלות בעצמה, ממש מוכנה לקבל את השבת. אני לא האמנתי למראה עיניי. אז באתי בבוקר, אמרתי לה, אני ממש התפעלתי. אמרתי לה, אז היא אומרת לי, כבוד הרב, אולי אתה רוצה לאכול משהו? אמרתי, מה תיתן לארוחת בוקר? יש לי זה בירושלים. אז אמרתי לה, לא צריך. אמרה, אתה לא רוצה לטעום מהמאכלים של שבת? אני נדהמתי. אמרתי, מה, את בישלת כבר לשבת? אומרת לי, מזמן. הלכתי לסיר, הלכתי לגז. ראיתי 4 סירים בלי עין הרע מלאים, כל טוב כבר מוכנים לשבת. היא פתחה את הסירים, אומרת, אתה יכול לטעום מה שאתה רוצה. אני אשים לך קצת מהאוכל של שבת. יום שישי ב-10 בבוקר. אנחנו מוכנים ב-10 בלילה ביום שישי. טוב שעשו שעון קיץ. טוב שעשו שעון, דחפו את השבת עוד שעה מסכנה. הוזיזו את השבת קצת. אני נורא התפעלתי מכבוד שבת. מה זה כבוד שבת? שמע שיש שבת, שבת. אני זוכר, הייתי אורח בארצות הברית אצל איזה משפחה. הגמרא אומרת, עשירים שבארץ ישראל, בזכות מה מעשירים? אומרת הגמרא, בזכות מעשרות. עשר תעשר. עשירים שבבבל, בשביל מה מתעשרים? בזכות התורה, כבוד התורה. עשירים שבשאר ארצות, בזכות מה הם עשירים כל כך? אומרת הגמרא, בזכות שמכבדים את השבת. והגמרא מביאה מעשה. אומרת הגמרא, מעשה. דאמר רב חייא בר אבא, פעם אחת נתארחתי אצל בעל הבית אחד בלוטקיה, והביאו לפניו שולחן של זהב, מסוי 16 בני אדם הרימו את השולחן זהב לכבוד שבת, ושרשראות של כסף קבועות בו, וקערות וכוסות וכיתוניות וצלוחיות קבועות בו, ועליו כל מיני מאכלים ומשתה ומגדים ופסמים. וכשמניחים את השולחן זהב לכבוד שבת, אומרים להשם הארץ ומלואה, וכשמסלקים אותו אומרים השמיים שמיים להשם והארץ נתן לבני אדם. בזכות מה מעשירים? בזכות זה שמכבדים את השבת. אני הייתי אורח פעם בשבת בארצות הברית אצל איזה משפחה. יום שישי בבוקר קמתי לנסוע לעבודה. אני ראיתי שטראק, מסעית, הביאו מסעית לבית. חשבתי שעוברים דירה. ובמסעית היו בלי גוזמה 50 ארגזים, פירות, ירקות, עופות. בארגזים, כמו בתנובה. אצלנו בסופרמרקט לא מביאים כך. והביאו, אני חשבתי שיש את המשפחה איזו שמחה משפחתית, רק לא אמרו לי איזה שמחה, איזה משהו, בלי עין הרע, ארגזים. אז אני השתוממתי, אז אמרתי לבעלת הבית, כנראה שיש לכם איזה שמחה השבת, איזה קידוש גדול, משהו. אמרה, לא, יש לנו איזה אורח. אני לא אוכל כל כך הרבה, ואני אוטו מלא, אני התפלאתי, אמרתי, מי זה האורח? אמרו, שבת. אישה אמרה לי בתמימות, בפשטות, שבת. שבת קודש, שבת, שבת, איזה הכנות, איזה התרגשות, שבת קודש. אנחנו התרגלנו, נורא והיום. אני רוצה לשאול, אביא דוגמה כמה שאנחנו פוגעים בשבת. אוי להם לבריות מעלבונה של שבת. אני רוצה לשאול שאלה קטנה. לא הייתה המחותנת שלך באה לשבת. את מחתנת את הבת שלך והיא באה לשבת. מיום ראשון את כבר תקנה זה, תעשי לו רשימה 4 פעמים, תעברי איתו בלילה על הרשימה ותקנה ככה, וביום שלישי תוריד לי את הצלחות של פסח ולמעלה, לא נורא, נקנה חדשים, ואת רוצה ככה ותקנה ככה ותעשה ככה ואת הילדים, כולנו כמרקחה, מה, המחותנת? חשוב, המחותנת, אבל לא כמו שבת. בשביל שבת לא עושים את זה, בשביל מחותנת כן. הארי הקדוש מספר שפעם אחת, מה זה פגיעה קצת בכבוד שבת, אחד מהתלמידים שלו מגדולי ישראל ישב בשולחן שבת והיה חם מאוד, אז הוא קיפל קצת את השרבולים והוא התחיל לשיר שירי שבת. ותמיד מעל הדירה שלו, מעל החלונות, היו מאות יונות לבנות, סחורות יפות, מרחפות כל הזמן מעל הבית שלו.
כשהוסר קריבון עלם ועלמיה. היו יונות לבנות שרות. כשהוא קיפל את השרבול קיפול אחד, כל היונות עפו והסתלקו. הוא שלח מיד הארי הקדוש את התלמיד שלו. תגיד לאותו רב, שהיונות הלבנות אלה מלאכי השרת, שהיו באים ולוקחים את השירים, את הזמירות של שבת, ישר לכיסא הכבוד. כשהוא קיפל את השרבול, קצת פגע בכבוד שבת, קצת חם, קצת, הם ברחו וחזרו למעלה. כבר אי אפשר לקבל את השירה שלו. כמה צריך להיזהר בכבוד שבת? כולנו יודעים את המעשה בגמרא במסכת שבת דפקוף יוטט. כולנו יודעים את המעשה. אני רוצה להעיר איזה הערה בגמרא הזאת. אפילו התפיסו את זה לילדים. יוסף מוקיר שבת. הערה קטנה. הגמרא אומרת, כך קראו לו, יוסף מוקיר שבת, מכבד את השבת. למה הוא היה מכבד את השבת? אפילו אם אשתו בישלה כבר, הכל היה מוכן כבר. אם מצא משהו מיוחד, איזה פרי יפה, איזה דג יפה, איזה חתכת בשר יותר טובה, עוד פעם לבשל, מוקיר שבת, לכבד את השבת. אומרת הגמרא שפעם אחת, אתם יודעים את המעשה שאותו גוי, אמרו לו החוזים בכוכבים, שאת כל הרכוש שלו ייקח יוסף מוקיר שבת, הוא מחר את כל הרכוש ושם איזה אבן יקרה בתוך הכובע והלך. עזר לקדוש ברוך הוא להעביר בבת אחד את כל הרכוש ליוסף מוקיר שבת. ככה זה היה קשה להעביר בתים, חנויות, משרדים, מוניות. ככה זה, הוא עזר לקדוש ברוך הוא. כמה שהוא ברח מזה, למעשה הוא עזר לו להעביר את הכל בשניות. הוא הלך, בא רוח ולקח את הכובע, כולם יודעים, איזה דג גדול שמן בלע את זה. וביום שישי צדים את זה, ביום שישי אחרי הצהריים. הגמרא אומרת בפניה מעלה דשבתא, ביום שישי לפנות ערב בהדלקת נרות, כבר עשו את ההזעקה הראשונה, אז מצאו דג שמן גדול ענק, סחבו אותו עם מסעיות לשוק. מי יקנה דג כזה גדול בשקיעה לפני שבת בהדלקת נרות? דג. אז לא היה פריג'דרים, ישאירו ליום ראשון, הוא יתקלקל. וכמה אפשר לאכול בשבת? אז אמרו להם האנשים, יש יקר יהודי אחד בעולם, יוסף מוקיר שבת, הוא בטח יקנה את זה. הלכו אצלו, פתאום מביאים לרחוב, כולם לובשים לשבת, הביאו אצלו לרחוב איזה דג, ככה כמה מטרים, ככה עובי, הביאו לו, יוסף, יש פה איזה דג, משהו מיוחד. מיד קנה את זה, כבוד שבת. הכניס את זה הביתה. אם את היית אשתו, היית זורקת את הדג ואותו מהחלון. מה אתה מביא לי? הדגים מוכנים. הגבילטביש מוכן, הכל כפו ואני כפוה, הכל בסדר. מה צריך? עכשיו אתה מביא לי דם, כל הרצפה דם ולכלוך, הצ'פונג'ה והכל והבישולים, מה עשית? כמה אפשר להיות פנאטי? אומרת הגמרא מדגישה שהוא הכניס לו את הדג בערב שבת. אשתו, הוא אומר, תעשי טובה, תבשלי משהו, תספיקי כזית לכבוד שבת. היא פותחת הבטל, הוציא כזית מהדג, מוצאת יהלום. משיא של עניות לשיא של עושר. אומרת הגמרא, פגע באוסבה. איזה זקן פגע בו. מי זה הזקן הזה? אליהו הנביא. פגע ביוסף מוקיר שבת. אמר לו, תדע לך, למה הוא הסביר לו, למה הוא קיבל את העושר הגדול הזה? מן דייזיף שבת, פרע שבת. לבוא עליי ואני פורע. כל ההוצאות קצובים לאדם מראש השנה, עד ראש השנה, חוץ מהוצאות שבת וימים טובים. הוצאות שבת לא כלולים. אמר לו אליהו הנביא ליוסף מוקיר שבת, קיבלת את זה בגלל שאתה לבית על סמך שבת. מי שבאמת מאמין, מן דייזיף שבת, פורע באמונה שהשבת תחזיר לו. פרע שבת, השבת פורעת. הגמרא אומרת, רבא ברב הונה, איקלל לברבא, בר נחמן, קריבו לתלת שעת תייחה, הגישו לפניו בשבת, הוא הגיע לשם בשבת. הוא לא אמר, בלי הודעה מוקדמת, לא הכינו אותו. שמו לפניו שלוש שעים של מטעמים ומעדנים ועוגות וכל טוב. איזה הכינו, אז הוא התפעל שיש להם רוח הקודש. אמר להם, מי אמר לכם שאני בא? דקעתינה, מי הודיע לכם שאני בא? אז הם לא רצו שהוא ירגיש טוב, זה הונאה. אם הוא חושב שהם עשו את זה בשבילו, והם לא עשו בשבילו, זה עונה, זה רמאות. אמרו לו, אנחנו מצטערים, לא עשינו את זה בשבילך. אז בשביל מי עשיתם את זה? אמרו לו, האם אתה יותר טוב משבת קודש? אתה יותר חשוב בשביל שבת?
רמזו לו כאן, בשביל אדם אורח. אני רוצה לשאול את כולכם, וככה צריכים לחשוב ולהאמין, לו היית מזמינה את ההורים שלך לשבת, כמה היית חושבת? את הסלט הזה ואת האוכל הזה ושלושה הזה ואת הזה, מה שהם חושבת, מה שהם אוהבים, מה ש... הכל. ואם היית מזמינה לא את ההורים שלך, את אליהו הנביא, זה יכול לקרות. ואליהו הנביא היה בא אלייך לאכול, מה היית עושה? את צריכה חודש להתכונן לשבת. איזה הכנות. למה שבת פחות חשובה? אליהו הנביא חיה בכבוד שבת גם כן. למה השבת חשובה פחות מאליהו הנביא? שבת מתנה יש לי בבית גנזי ושבת שמה. הגמרא אומרת שלבי אבאו היו שוחטים לו שלוש עגלות צעירות. לכל ארוחה בשבת הוא שחט עגלה. כמה יכול לאכול? אכל חתיכה קטנה, אבל כבוד שבת. שלוש עגלות, לכל סעודה עגלה אחת. אמר לו רב גידל אבי מהבן שלו, אמר לו הבן שלו, אבא, בן כה אנחנו משאירים את זה אחר כך, זורקים את זה אחר כך. למה לך להפסוד כולהי? למה אתה מפסיד כל כך הרבה בשר? נשאיר לך חתיכה קטנה מהעגל של הבוקר, ולא נשחט שלושה. אומרת הגמרא שהשאירו לו את העגל השני, חצי פרה מספיק, השאירו לו את העגל השני לסעודה שלישית. אתה אריה ואחלה, בא אריה ואכל את זה ונשאר בלי סעודה שלישית. לרמוז לו מן השמיים, אז הוא חזר עוד פעם לשחוט שלוש עגלות לשבת. מה זה כבוד שבת? אני רוצה לומר לכם מה זה דיבור חול בשבת. יש מעשה שלא סיפרתי עדיין אף פעם. אברך אחד סיפר לי, הוא בעצמו, שאביו יהודי צדיק, באותו שבת, שבת אחת, האברך הזה חולם שדנים את אביו בשמיים למיטה, השם ישמור. בחלום הוא רואה ביום שבת, בליל שבת, איך שדנים את אביו למיטה. בית דין של מעלה יושבים ודנים ועושים השם ישמור לוויה בר מינן, הכל. האברך הזה קם מזועזע, הוא אף פעם לא חלם על אבא שלו, ורץ לפנות בוקר לאביו שגר באותה שכונה. הוא נכנס לאבא שלו, הוא רואה את אביו יושב ובוכה בשש בבוקר בשבת. אבא, למה אתה בוכה? אומר, באו מן השמיים וצעקו עליי וגערו בי בדין של מעלה. שניהם חלמו אותו חלום באותו לילה. אומר, אבא, מה עשית? אומר, בשולחן שבת נכנס איזה אורח וסיפר איך שתפסו גנב באיזה מקום. זה דברי חול. באו וצעקו עליי איך חיללתי שבת. איך זה שנתתי לספר דברים בטלים בשולחן שלי ביום שבת? ואברך ראה איך שדנו אותו בדין של מעלה, עונש נורא. ושניהם צמו למחורת ביום ראשון. דברי חול, לא דברים אסורים. אנחנו צריכים לקנות את זה, באמת הילדה צריכה כובע, אנחנו צריכים לרופא שיניים, בדיוק נזכרת, בדיוק שלוחן שבת. נזכרים כל מיני דברים, כאילו שבת זה מרכז של מציאות או של תזכורת או מזכירה כזאת לכל השבוע. הגמרא אומרת ששבת זה מעין עולם הבא. הראה לנו דוגמתה. אלוקים, אתה מבטיח לנו, נותן לו כל כך הרבה מצוות. תראה לנו דוגמה קטנה של גן עדן. הגמרא אומרת, יפה שעה אחת של קורת רוח בגן עדן, שעה בגן עדן, מכל חיי העולם הזה. 70 שנה של עושר ושעשועי ותענוגות. זה לא שעה אחת בגן עדן. ועם ישראל אמרו, להשם, תראה לנו שעה, איך זה נראה גן עדן? יום שבת. כך נראה לנו גן עדן? לישון? אתה אחד ושמך אחד ומכעמך ישראל, מנוחה שלמה שאתה הוא רוצה בה. המנוחה האמיתית של שבת זה לא לישון, לא לנוח, לא לשכב. מנוחה שלמה שאתה הוא רוצה בה. במנוחה כזאת הוא רוצה? אני לעתים קרובות, סתם הערה חשובה, לעתים קרובות אני בשבת ב3-4 הולך לתפילת מנחה, ואני רואה ההורים ישנים בלי עין הרע, והילדים משחקים, משתוללים, זורקים אבנים על עצמם, אחד על השני, משחקים, עולים, שוברים, יורדים, עולים, פותחים גגות, תרזים בחביות, מורידים למטה למעלה, וההורים ישנים. איזה חינוך, איזה דוגמה זה לילדים? איזה שמירת שבת? מה זה מנוחה שלמה שאתה הוא רוצה בה? אנחנו אומרים בתפילה של שבת, אתה קידשת את יום השביעי לשמך. את יום השביעי הוא קידש לשמו, וזהו תכלית מעשה שמיים וארץ. יום השבת הוא תכלית מעשה שמיים וארץ, נזר הבריאה. לפעמים את חושבת שאת עייפה, את דוחה דברים למחרת.
זה נובע מהעצלות. בדרך כלל. אני אביא לכם ראיה קטנה. לפעמים את מרגישה שאת עייפה, יש לך כאבי ראש איומים, את לוקחת אקמול וקושרת את הראש עם כל מיני תפוחי אדמה עם סמרטוט ככה חזק, ואת מרגישה מאוד לא טוב, את מרגישה שאת הולכת למות כמעט. ובא בעלך, הוא רואה אותך ככה עם כל מיני קשירות, אומר, מה קרה? אומרת, אני מאוד חולה. אזמין רופא או אמבולנס, משהו? אומרת, לא, תסגור את הדלת, תצא מפה, הכל יהיה בסדר. תעזבו אותי לבד, הכל יהיה בסדר. היא לא מרגישה טוב, מסכנה. ואני רוצה לומר לכם, פתאום מסכן הוא מכין תה ואקמול ולמון וכל מיני דברים, אשתו הולכת למות. אז פתאום איזה הפעמון מצלצל ואיזה שכנה נכנסת, אומרת, איפה מלכה? איפה הוא נראה? איפה זה? אז הוא אומר, היא חולה, ומי זאת? מי זאת? הוא אומר, אמיר, היא קופצת מהמיטה, זורקת את הסמרטוט, היא באה, כן, בואי נשבי, יושבים 3 שעות, תדבר בסלון. איפה האמבולנס? איפה הרופאים? איפה הכאב הראש? אז זאת אומרת שלעיתים קרובות, הרגשת העייפות, החולי, שהולכים למות אפילו, זה רק פשוט עצלות, זה הכל. מתעצלים. טוב, אני אשאיר את זה למחר. אם היו מזמינים אותך לחתונה של הבת שלך, והסמלה לא גמורה, ומחר החופה היא דוחה את זה למחר, תשאיר את זה למחר. לא, לא למחר, אני רוצה את זה עכשיו. למה את שבת הדוחה למחר? בילקוט כתוב, רבותיי, בילקוט כתוב, תשמעו מה שכתוב בילקוט. אמרו חכמים, תראו מה שחזל אומרים, 18 מלבושים חייב אדם ללבוש בשבת, לכבוד 18 מלבושים ללבוש בשבת. איך אנחנו נראים לפעמים בערב שבת, רבותיי קרים? איך אנחנו נראים בשבת? האם ככה היית עומדת בחופה של הבת שלך? תארו לכם שזה אמא, תבוא בחופה עם הסינור של אתמול, עם החלוק שבשלה בו כל היום. ישברו את השידוך תחת החופה. את השידוך, לא רק של החתן והכלה, גם של ההורים. מה זה? אני עייפה אבל. השם ישמור. למה שבת צריכה להיפגע? לשיבת של הקדוש ברוך הוא? אמר רב חיסדא, כשהיה יוצא לקבל בשדות השבת, בואו ונצא לקראת שבת המלכה. בואי קלה, בואי קלה, לרמוז לנו. שבת מלכתה. שבת המלכה, קלה, מלכה, גן עדן. אני רוצה לומר, אנחנו עומדים בתקופה שמאוד קשה לעם ישראל, כולנו צריכים להתעורר. צריכים הרבה חיזוק, הרבה להתעורר. רבי אלי לפיאן אמר כמה פעמים בשיחות שלו. הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא ברך את יום השבת. אז יש גמרא שאומרת ברכו בהארת פנים, פנים זוהרות, פנים מאירות. רבי אלי לפיאן העיד על רבו רב שמחה זיסל מקלם, זה היה לו מזמן, שכל השבוע הוא היה נראה כמו מת, חיוור, ירא שמיים. רב שמחה זיסל מקלם, תלמיד של רב סיימי סלנט ורבו של רבי אלי לפיאן, בעל לב אליהו המשגיח מכפר חסידים. הוא אומר, רבי אלי כותב בספר שלו, שהפנים שלו היו חיוורות כמו סיד של המשגיח. פחד היה לראות אותו. כשהיה נכנס בשבת לישיבה לא הכירו אותו, הדרת פנים, הפנים היו זוהרות, לחיים אדומות, לא הכירו אותו. תלמידים חדשים אמרו, מי זה? איזה רב חדש? אמרו, לא, זה הרב שמחה זיסל. בשבת הוא אמר שהוא מרגיש איך שהנשמה היתרה נכנסת בו. רבי אלי לפיאן בעצמו בשיחות אמר כמה פעמים, אני מרגיש איך שהנשמה היתרה נכנסת בנו, נכנסת בי בערב שבת. אנחנו מרגישים איך שהיא יוצאת בערב שבת. כל כך קשה באמת, משאירים את הכל לרגע האחרון, ממש את הכל לרגע האחרון. אז לא מספיקים. העזרה תיקן, העזרה הסופר, שמיום רביעי יתחילו את ההכנות לשבת. למה אומרים צריכים לומר היום יום אחד בשבת, שני בשבת? להתכונן לשבת מתחילת השבוע. אנחנו עומדים בתקופה של חבלי ימות המשיח, מלחמת גוג ומגוג שלא תבוא, צרות נוראות, השם ישמור, כל יום שומעים דבר אחר נורא, כל יום שומעים גזרה אחרת. הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי בשם בר כפרה, מה יעשה אדם וינצל מהפרעוניות של הגלות האיומה, מחבלי משיח ומלחמת גוג ומגוג? כל המקיים 3 סעודות בשבת כהלכתן, ניצול מ3 פורעניות, מחבלו של משיח, מדינה של גיהינם, לא רואה פני גיהינם, וממלחמת גוג ומגוג. אמר רבי יוחנן, כל המענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים, בלי סוף, שנאמר, אז תתענג על השם.
והרכבתיך על במותי ארץ, ואכלתיך נחלת יעקב אביך. אמר רב יהודה, אמר רב, אלמלא אילו שמרו ישראל שבת הראשונה, לא שלטה בהם שום אומה ולשון לעולם. ואמר רב יוחנן בשם רב שמעון בר יוחאי, אלמלא משמרים ישראל שתי שבתות כהלכתן, מיד כולם נגאלים, שנאמר, כה אמר השם לסרסים אשר ישמרו את שבתותיי. וכתוב אחרי זה, ואביא אותם אל הר קודשי. איזה סגולות, איזה הבטחות לשמור את השבת. הבת שלך בעוד 20 שנה, בעוד 40, שלא תזכור שהיית עייפה ביום שישי, ביום חמישי. היא תזכור את הפנים שלך ביום שבת. איזה פנים צוהלות, איזו שמחה, איזו חדוות חיים. הכל. לו הייתה שבת אחת בחיים שלך, רק שבת אחת, איך היית מקבלת אותה? לא היית רוצה שהיא תלך. אנחנו מחכים למוצאי שבת לפעמים. מחכים. השבת רואה, היא מרגישה והיא יודעת. מחכים, ברוך השם. כבר עבר 72 דקות? עבר רבנו תם? רבותיי יקרים, לו הייתה בחיים שלנו שבת אחת בלבד, איזו התלהבות, איזו התרגשות, איזו שמחה, איזו חדוות חיים, איזה אושר, איזו שלווה. לא חשוב עייפים, לא עייפים, שתמיד נהיה עייפים בשמחות, אומרים כשחתנים את הבת. כל שבת היא שבת היחידה, שבת השנייה היא שבת אחרת. אני אסיים במשפט אחד. הגמרא אומרת, רבותיי היקרים, אומרת הגמרא, כל מי שרגיל לקרוא קריאת שמע בכל יום, כל יום, כל יום הוא קורא קריאת שמע, פעם אחת לא קרה, כאילו לא קרה מימיו, כאילו אף פעם לא קרה. זה גמרא במסכת ברכות. הוא קרא 80,000 פעם קריאת שמע בזמן בכוונה. כל ימי חייו מגיל 13, 12 עד סוף ימיו, הוא קרא בהתלהבות, הוא קרא בכוונה. פעם אחת לא יצא לו לקרוא. היה עייף, כמה מאוחר. כאילו לא קרה כל ימי חייו. מדוע? שמעתי מרב ברון קוטלר עליו השלום שאמר כך. אמר, כשאחד קורא קריאת שמע פעם ועוד פעם, מה זה קריאת שמע? קבלת עול מלכות שמיים. כשהוא מחסיר פעם, אז בשמיים לא רושמים 80,000 טוב, פעם לא טוב. בחליפה של קבלת עול מלכות שמיים בגן עדן יהיה דפקט. בארמון של גן עדן של קבלת עול מלכות שמיים יהיה דפקט. זה לא דפקט בפעם אחת, הדפקט, החיסרון בעולם של עול קבלת מלכות שמיים. אתן לכם דוגמה. אם יש סמלה יפה מאוד, הכל מתאים, באמת סמלה יפה, בדיוק הצבע והגוד, הכל מתאים, דוגמה, אין את זה בכלל, אין את זה לאף אחד, זה יחיד במינו, וזה נפלא מאוד. הסמלה יפה, $1,000, סמלה נהדרת, יש רק חור בחזית של סיגריה, מישהו עשה חור אחד. חור אחד, דפקט אחד. הדפקט הוא במקום של החור? לא, הדפקט הוא בכל הסמלה כולה. זאת סמלה עם דפקט. אותו דבר, את יכולה פעם לעשות שבת יפה, פעם בשנה, כשבא איזה אורח שאת חושבת שהוא יותר חשוב משבת, פעם את יכולה. אם פעם אחת בחיים את מחסירה בכבוד שבת, החיסרון הוא בעולם קבלת עול שבת, מלכות שבת המלכה. לזכור שיש לנו מלכה בבית, לזכור שיש לנו קלה בבית, כל ערב שבת, הבת של הקדוש ברוך הוא. בואי קלה, בואי קלה, שבת מלכתה. אני מקווה בעזרת השם יתברך שנלמד לכבד את השבת לפחות כמו את האורחים שלנו החשובים. נלמד לענג את השבת, מנוחה שלמה שהשם רוצה בה לטוב לנו כל הימים, אמן. משיחתו האחרונה וצוואתו של הרב זצ"ל. אני הייתי חורש את המדינה כל לילה בעיר אחרת, מקבל קהל עד לפנות בוקר כשאתם הייתם ישנים, בכל ארץ ישראל. למצוא נפש בשבילי, כמו שאני מסע את נפשים של עם ישראל. הישיבה במצב קשה. רבותיי, לעזור לישיבה שלי, שמפעל חיי של 20 וכמה שנים לא יתמוטט. אני מבקש מכל איש ואישה שתנו לעדכן, של שקל היום, במבה.
תנו לי במבה אחת ביום. לבת שלך את קונה, אני לא יכול לדבר מהבת שלך. הוראת קבע של שקל היום, יש פה הוראת קבע. שקל היום, הוא לבוא למשרד שלי, בכל עשרה מתיאו בעשר, להסתדל לעזור. אני מבקש מכל מי שיש לו לב, אני אשאל לו בלב קצת רגש, שיעזור לי כעת בעת הזאת. כדאי מאוד להיות שותפים. אחים יקרים, מי שיכול או לא יכול. בפרב השעה, גאולה קרובה, ראיתי היום בכהן פעם ראשונה אחרי שבעה חודשים. אסור שיסתגר, זה אחד נקודות האור היפות ביותר בעולם. רבותיי היקרים, הרב זצ"ל השאיר בידינו את מפעל חייו, כולל אברכים המיוחדים שבירושלים עיר הקודש, אשר העמיד ומעמיד עשרות אברכים תלמידי חכמים בהתמדה עצומה ואווירה מיוחדת. וכן, מכון עולמי לתודעה יהודית, אשר הפיץ ויפיץ בעזרת השם אלפי קלטות טייפ ווידאו בלמעלה מ-200 נושאים בתורה, מוסר ויהדות משיחותיו של הרב, אשר השיבו רבים מאבות בכל חווי העולם. הגמרא במסכת ברכות דף סמכת לדומרת, אמר רב חייא בר אבאשי, אמר רב, תלמידי חכמים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, שנאמר ילכו מחיל אל חיל, ולכאורה תמוע מדוע אין להם מנוחה. מבואר מדברי הגאון כי הצדיק שהניח ישיבה, התלמידים שלומדים בישיבה שהקים מעלים את נשמתו מדרגה לדרגה, ולכך אין להם מנוחה. וכן דברי תורה שישיר הרב על ידי הפצתם של אלפי קלטות טייפ משיחותיו, על ידי כל יהודי שהתחזק על ידם, זה זיכוי הרבים עצום שאין כמוהו ועילוי נשמה עצום לרב זצ"ל. אפשר להנציח הפצת נושא מסוים לחיזוק עם ישראל. כמו כן המעוניין להיות שותף בהפצת קלטת זו, יפנה למשרדי הישיבה. הקמנו כולל ערב נחלת ניסים ללול נשמת הרב, לקיים את הגמרא ביבמות וכבוד עשו לו במותו. מהו כבוד שעושים הנפטר, אומרת הגמרא, מלמד שהושיבו ישיבה על קברו. הקימו ישיבה על שמו. וכן הקמנו מכון להכוונת והדרכת קלות על ידי הרבנית שתיבדל לחיים טובים אמן, אשר עשרות בשנים בהכוונת הרב הדריכה עשרות קלות בהקמת בית נאמן בישראל וסלון מפואר לקלות, ומכון להוצאת חידושיו הרבים לאור. עזרו לנו להחזיק את מפעל חייו של הרב ולעשות את הטוב ביותר לעילוי נשמתו. וכמו שבחייו דאג לתומכי הישיבה במסירות, בוודאי ימליץ טוב לכל מי שיתמוך במפעל חייו ובפעילויות הברוכות שאנו עושים לעילוי נשמתו. התקשרו עוד היום למשרדי הישיבה והרימו תרומה, או חתמו על הוראת קבע, או החזיקו קופת צדקה של הישיבה בביתכם, ובכך תהיו שותפים וקשורים למפעל חייו של הרב זצ"ל, ולזכות בזכות עצומה בהחזקת תורה וזיכוי הרבים עצום. 02-5381-454 538-2233 02-5381-454 538-2233 תזכו למצוות.